שמא חשקה נפשכם בתשורה שלא תסולא בפז? מה זה היה? מה? זאת מילה מצחיקה. כלומר, בא לכם לזכות במתנה שווה? לרגל שנת השפה העברית, ערוץ לוגי מזמין את כל המשפחה לחגוג, ליהנות, לבלות בעברית. מילים נהדרות! היכנסו לאתר לוגי, שחקו יחד, ואולי תזכו בכרטיסים לתערוכה אינטראקטיבית על השפה העברית מתנה. הראיתי לך שפה עברית. שנת השפה העברית בלוגי. לוגי, יוצאים להרפתקה.